לנסות להחליק. אני הולך לנסות להחליק, היא יודעת מה היא עושה. דיינה. כן. המצלמה כל כך הולכת להישבר עכשיו. עכשיו אני הולך לעשות פליפים, סתם. מרגישה פאנקית? תחרות. לא, אבל אתה רואה שהפתרון די משופר כאילו מההתחלה. כן. כן. אני הולך לנסות לבוא. כל כך הולך להחליק. ויקטוריה. מה? מה איך? השיער המתנפנפת ברוח. הרוח המתנפנפת בשיער. השיער המתנפנפת ברוח. תחרות. מהצד הימני. מהצד השמאלי. מה? מה קרה לך ביד? לא, ריקפתי את הנפילה שלי. אני מכיר את זה. ומהצד הימני. אני רוכב עם הרגל הלא נכונה אפילו, איזה עקום. והיא עוקפת אותי! היא עוקפת... אתם רואים אותה שם? אי שם. הנה היא. הנה היא. אתה תוקפת אותי. תבוסה. יאללה, התנגשות! התנגשות! סתם. גו. ברור שלא. חקתי על אבן, יאמר לזכותי. מה? נו. כשנשקפתי עם הרולר על הזה, זה כאילו אתה... אני כמעט נופלתי שם, זה פה באמת נפל. נכון, לפני שאתה נופל, אתה רואה את החיים שלך בהילוך איטי. ואתה חושב על איך לבלום את זה, איך להתחכם. עוד מעט יבוא אותו וידרוס את שנינו. You do what I tell you. Hello, nice guy. ילדים מסביב קרשים. כיתה וערב כיתה. נשבור איזה רפסודה. עוד מעט הם יקרטו איזה עץ. היום הילדים הקטנים הם מוטציות. הילדים של היום הם לא הילדים של פעם. מצער. הם לא ילדים, הם לוקחים סטרואידים. אופק אחרה! לא, הוא אמר אופק. מכונית מכוערת. שהוא מצלם לכיוון הזה.
אתה יודע מה קרה לי עכשיו? מה קרה? איזה מפסידן! אמא שלך.